מה זה יבש? תראי מה עשו לי. זה לא מספיק. פטר לא. לא, פטר. תפרוק את המהר בצד. פטר, הולך עוד פעם לסוף הטור. Opa, lidera. Thank you.
בואי. יאללה. תגידי לסדם שתכנב. לא, אז מה, תביא לה. תשאלי אותו אם הוא רוצה. דרך אמורות היא דרך. יופי. בוא, אתה רוצה עזרה חדימה? כן, הוא רוצה. איזה יופי. אתה רוצה עזרה? בוא נראה אם אתה יכול לקפוץ. תגידי לצוע. עוד פעם אחת אני שואלת עכשיו צועקת כזו שצופה. צועקת כאילו הרגו אותך, בואי אני אעזור לך. לא רוצה. הוא אומר לי הוא כן רוצה. תהיה חולצה, אני לא רוצה שתקפוץ. לעזור לך? אני לוקחת אותו עכשיו הבעיה, תהיה תתארגני. צופה. מה את עושה במה? הוא לא רוצה לצחוק. וואו. הרתה? בואי תעמדי שם בסוף. תעמדי שם בסוף, אני לא רוצה לשמוע אותך. תעמדי לי הסתם, שמעת אותו אומר אותי? תעמדי לי הסתם, אני לא רוצה לשמוע אותך. נהיה. כבר, זה זמן! ותתארגני לנו. אתה שומע את בית אותי? סליחה, יכולנו להדמים. לא להביא לי. עוד פעם, תעזבי את הרגל שלך לפה. אם אני אוכל לתת לזה את האל, אין לי ככה כזה כזה. בבקשה. ותחזיקי אותו. שבי בבקשה ותחזיקי אותו. אוקיי? כלום אתה עושה, שמה לי. איזה כיף! לא, הוא לא בא היום. למה הם לא באו? קידו הלך לסבתא שלו ורום הלך עם אבא שלו. אתה בכיתה שלהם? כן. איך קוראים לך? זהו. שלום ולא להתראות. תקפו? את בדקת מה אני מבחינה? כן, עצר פה! רגע, לא ביחד. עצר! איפה יש? זה לא בועות, זה עין, אלה... שלי? שלי? שתסיימי, תביאי לשון. יש עוד? שלי, יש... לא, שיהיה. יש עוד? שלי, תבדקי אם יש עוד בשביל שון. אני אגיד לך, חיים. לא, אין. יאללה, תנסי ואני אעזור. מה קרה? אתה אמרו לי שם, היא לא באה להתגלץ. לא חייבת. נהדר. אני קצת כבד. מה? אני קצת כבד. בטר, אתה רוצה להתנגב קצת? הופה, תיזהר. איזה יופי. יש כאן איזה יל. בלי הרגעון. לא, לא מבין. מי? מי? לא יודע. בסדר. מכירים אותך. כן. את השאלה החוזית? כן? מה? לא ידעתי. כן!
זה קניתי לה בתור בת. קנה את המסתכל ככה, הוא לא מרקום. מה? לא, אנחנו פה. הוא נינג'ה, זה אוהב לצאת לבד. אתה רוצה עזרה? כל הכבוד. יאללה, עכשיו היא. אלה הוותיקות עושים? אלה הוותיקות. מקטנים של הוותיקים. שנה. היא הייתה בצהרון של בית הספקטר. הוא בא עם הצינור וגם סבוע, והוא חיוון את זה בתוך לעין שלה. והבועה נכנסה לתא לעין. עם מה? מה שאומרת, לא לקח. אה, זה לא? נודה. מה זה? זה עמיד. נודה. נודה, הבועה נכנסה לתא לעין. אבי, אבי, אבי. טל. אבי, אבי. עכשיו הוא קפוף. הוא אומר על כל הכבוד. הוא מגיע עד הברכה ואז הוא קופץ. אתה יודע שמראש אתה יפה, אני חשבתי שאתה בא. בוא אני אעזור לך, בוא. שאתה רואה את הקפוא. איזה יפה הוא. Thank you.
Thank you.
את הדגים שאתה דג בצד, ואחר כך אתה יכול להחזיר את זה פנימה. אוסי, אוסי, תני לי זה. לגלח את הבלון. אתה יכול בקלות לחשוב כדורים בראש, אתה יודע. בא לי גם לגלח את הבלון. אתה ליטוש? איפה הכסף? אוסי, תביאו, אני... וואו, עושה לי גם תהיה לסדר. אני אבל מה זה היה מאיפה שזה היה? נפחתי לאמבטיה מלאה בבלונים, מאותו יום, אני פוביה מלעשות את הפעולה הזאת של לנפח בלון. עושה, איזה הרגמה זו איך לנפח, אני גם יודע. אתה יודע? בואו חמוד, בואי איתי. לא, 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 לא. לא עליי. תעשי לי גם. אתה יכול לשחק. תפרי צבע שחור. צילמתי אותה, תמונה. אמא? אמא? מה, מאמי? קצף? צילמת אותי עם זה? אני ארוג אותך. בודק, ליאלה, פרמידה. תפסו כאן. תבדקו את זה כאן. איפה נעשים את זה? משחק הקביים? הנה. זה עצם עכשיו כשק שקית על הראש, ואת הולכת עם הקביים. עשו את זה למטה. פוצץ. רגע, תרימי אותו. תרימי אותו. תחזיקי אותו רגע, תחזיקי, תחזיקי, תחזיקי מלמטה. אי, אפשר לקלוע. רגע. Oh, dear!
מה? בסדר. איך זה התגלח היום? אני. אני. בואי. את צריכה לעשות פלירה. שימי לי. שימי לי, אבל לא עושה. לא, הלך על חיין. בסדר? אני באה למרות. דניאל, רגע, אני חושבת דניאל יצלם. הלו, אפשר? די. לצילום של... עושי, שיר, שיר, תראו מה עושי עשתה לה. בסדר? יש מספיק? נראה לי שקצת פנול. התגלחתי מספיק? תראו את אסי! התגלחתי מספיק? מספיק. שלי! איתן בא אליי. תראו את אסי! חמודי, לא לשם. אסור לשם. מה אני סיימרתי? יש. את רוצה את זה? אני רוצה! אני, זה שלי, יוסי! בואי תבחרי בלון. אני רוצה! אני רוצה לצלם כזה. אבל את נתת לי אותי. דליאל! לא, זה היא הביאה לי. דליאל, אתה יכול לצלם את הבלון? יש פאדל, איזה צבע את רוצה? לא אכפת לי. אתה מביא את זה. מה? דניאל, לך עליך. הם לא זזים משם? אני מאשנת. איך? את רוצה? הם לא מכירים את המושג הזה לגלח בלון. אני רוצה לבוא. אני רוצה לבוא. אני רוצה לבוא.
הם בבית, יש בעולים ויש הם בחוץ, בדשא. גידחתי יותר משהו את הפנים, אני רואה גם את השיער. אני צריכה להביא בגלל. אני בדלת! עושה נוחה! עושה נוחה!